שמי לילי גולדווין, אני גרה ביוקנעם המושבה, אני אימא לארבעה וסבתא גאה לשמונה, ובעצם אני סובלת ממחלת ראייה גנטית מתקדמת, שלאורך השנים הולכת ומצמצמת את שדה הראייה. אני מתניידת בעזרת כלבת נחייה מדהימה. יום אחד הגעתי למרפאה בצפון הארץ, לאיזושהי בדיקה מאוד שגרתית. עדיין הייתי עם מקל נחייה, ולפני שקיבלתי את זיטה, את כלבת הנחייה, והייתי צריכה להיכנס לבדיקה לתוך חדר, ובעלי שליווה אותי, אמרתי לו, חכה בחוץ, אני נכנסת לבד. נכנסתי עם המקל, היו שם לפי הקולות, שמעתי שיש רופא ואחות, והחדר היה חשוך לגמרי, לא ראיתי אף אחד, רק שמעתי את הקולות שלהם. והרופא אמר לי, אוקיי, בואי תשכבי על המיטה. אז שאלתי, איפה המיטה? אמר לי, שם. אמרתי לו, מה זה שם? אמר לי, שם, שם. בקיצור, התחלתי ללכת עם המקל, לחפש את דרכי, נגעתי במיטה, ואז שאלתי, איפה לשכב? אמר לי, תשכבי, היא ראש ורגליים. אמרתי לו, אתה יכול להיות יותר ספציפי, איפה הצד של הראש, איפה הצד של הרגליים? הוא לא בדיוק הנחה, אז הבנתי שאני צריכה למצוא בעצמי, מצאתי את המיטה, את הצד של הראש, נשקפתי עליה, עברתי את הבדיקה, לא הונגשה, לא נאמר לי מה בדיוק עושים לי, מה הפרוצדורה, וכשהם סיימו הם אמרו, אוקיי, זה הסתיים, את יכולה לצאת החוצה ולחכות לתוצאות, לחכות לדיסק. ירדתי מהמיטה ושאלתי, איפה, לאן אני צריכה ללכת, איפה הכיוון של הדלת? אז הוא אמר לי, מאיפה שנכנסת? הלכתי עם המקל, דידיתי את דרכי לכיוון הדלת, מצאתי אותה, יצאתי החוצה והייתי מאוד מאוד נסערת. והמסקנה שלי שמאוד מאוד חשוב להנגיש, לדבר אל האדם העיוור שנכנס למקום שצריך לקבל את הטיפול, להנגיש את המרחב, את הכיסא, איך הוא צריך לשבת, מה הולכים לעשות לו. לנו הסיפור הזה, ההנגשה הזאת היא מאוד מאוד חשובה.